תודה רבה. אריק מקפירסון. אבישי כהן. עופר גנור. אברהם ברטון. קטיה טובול. ברק מורי. יובל כהן. נראה לי ספרתי עד 8. תודה רבה לביגמד המדהים הזה, שבאמת אין מוזיקאים כאלה, אין אנשים כאלה. לאסף חריס. יובל דרבקין, לשי גולן, לאיתי רייטן, ערד יני, אסה קוק, לדור אסף, לברטל, ליונתן ריקליס, לאורן ארדי, אופרי נחמיה, וכמובן תודה לכם. נתראה בקרוב, תודה.